הלב של אבא. סיפור לילה טוב. כתבה ריקי זקן. אבא, תן לי לישון בשמחה ליד הלב שלך, ואקשיב לפעימות לבך, והם יהיו לי מנגינה רכה שקטה ומרדימה. אבא, תן לי ככה לישון, זמזם לי עוד פזמון, על איש צועד על הירח עם פעמון. איש קטן על ירח גדול, ירח שלם ועגול, הבט לירח, בתוכו פרצוף שמח. והירח גם עייף, מפהק, עוצם עיניים, והאיש על הירח נעצר, מתכסה, נהיה לו קר, מתקרבל עם הירח, ושניהם נרדמים. אבא, תן לי לישון בשקט, המופלא, הקסום, שסביבי הכל נקי, ולא חסר לי כלום. ליד הלב שלך יש לי הכל. אבא, יש לך לב גדול. בטוח כשגדל יהיה לי לב כמו שלך. לילה טוב, אבא. ליל מנוחה.